Vatandaşı aslında Bir Türk vatandaşı da. Hay Eytan Yanar Ocak. Soy ismi Yanar Ocak. Yanar Ocak. Eytan Yanar Ocak. Bu dinleyeceğiniz isim. Baştan alabilir miyiz arkadaşlar? Hep birlikte bir dinleyelim. İşte bu Türk vatandaşı olan Hay Eytan. פתחתי כזה, לא נראה לי, זה קרה בחודש האחרון. הם ראו משהו בתוך חודש אתה טיל בליסטי. כן, אבל הטיל הזה, לטענתם, בטווח הארוך, הכי ארוך שלו זה 1,000 קילומטר. נכון, איתן? שנייה, זה הטיל, נכון? על זה מדובר. הטיל הזה יהיה 1,800 קילומטרים, זה הטווח, פחות או יותר זה הערכות, ונכון לעכשיו יש להם כבר טיל שיכול להגיע עד 560 קילומטרים, בואי נגיד, אם יציבו את הטיל לנקודה הדרומית ביותר של טורקיה, זה יחסה גם ככה עד באר שבע. חושבת על היום הבא, אולי לקראת חס וחלילה המלחמה עם טורקיה גם, כשיש לנו גם את כל מה שקורה בסוריה. שציר השיעי מורד על ברכיו, קם עכשיו ציר סוני, מניח שאתה תוכל לדבר על זה יותר בהרחבה ספציפית לגבי טורקיה, אבל לטורקיה יש אספירציות ושאיפות להשתלט על חלקים מהמזרח התיכון. ישראל במערכה הדיפלומטית שמנהלת תחת שיתוף פעולה עם ארצות הברית, חייבת לוודא שטורקיה לא מתחילה לבסס את עצמה כאיום, ועל זה יש הרבה מאוד מניפים דיפלומטיים שדווקא האמריקאים יכולים להשתמש. למה אנחנו צריכים להיות מודאגים? אני חושב שכן, אנחנו חייבים להיות מודאגים, במיוחד אחרי 7 באוקטובר, אני חושב שחייבים לא לקחת שום איום, אפילו אם זה פוטנציאלי, כי אוקיי, כאילו, זה לא יקרה לנו, לא. וכמה קילוגרם של נפץ הטיל הזה יכול לשאת? אני כרגע לא זוכר בדיוק בעל פה, אבל אפשר להגיד שזה עלול להרתיע כל שחקן ושחקן מסביב, הם גם ככה... Şimdi bir bölümünü ekrana getirdik. Şimdi Türkiye'nin donanma unsurlarıyla ilgili Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bu programda bir yorum daha var. İlerleyen dakikalarda ona da bakacağız. Şimdi burada diyor ki uzmanlardan biri, diplomatik açıdan Türkiye'nin sıkıştırılması lazım. Dönüp dolaşıp bu noktaya geliyorlar. Suriye'de olup bitenleri oradaki sunucu vurgulayarak diyor ki Allah korusun Türkiye saldırabilir İsrail'e diye. Nasıl yorumlayacağız komutanım? Şimdi bakın burada bu Michael Rubin'in konuşmalarından sonra dikkat edersiniz. Daha doğrusu Michael Rubin'in makalelerinden sonra